רויטה היא מורה טובה, מורה מקסימה. היא מורה חמה, כאילו, היא אוהבת. ובמציאות לדעתי אישה גם טובה מאוד, היא לא לדעתי, אני בטוח. מה שגרם לי לצאת להיות מורה זה תחושת הסיפוק, לראות ילדים מתקדמים, מגיעים להישגים. יש לנו בבית הספר ילדים על הספקטרום של האוטיזם. מהשנה הראשונה שהייתי מחנכת, היה לי ילד אחד כזה. ומאז, בכל פעם, יש לי ילד או ילדה שהגיעו לשילוב חשבון, לשילוב בשפה, לשילוב בלשון. ליאן ושירה הגיעו אליי בכיתה א', ההורים היו מלאי חששות. הדרך לא הייתה קלה, הם חוו המון תסכולים ואכזבות. הם לא ידעו אם הילדה תוכל להיות בכיתה רגילה, בחינוך רגיל. זאת היה לי קשה, כי לא ידעתי את החומרים. כל פעם שהיה לי קשה, היא התייחסת אליי בהפסקות. היא מחבקת אותי. לא משנה מה, היא מנסה להוריד את הלחץ, שלא נהיה תמיד לחוצים. עשה לנו חיים קלים, מה שנקרא אצלכם. היום הן בכיתה ד' משתלבות בצורה חברתית מלאה. זה מחמם את הלב לראות שהן משחקות ביחד עם כל הכיתה, וזאת ההצלחה שלי. מורה שאי אפשר לעזוב אותה אף פעם.